שלל דברים שאפשר לעשות. כל חברה תגלה מה עובד ומה לא עובד, אבל תגלה את זה כשאתם מסתכלים על אינבאונד מרקטינג, אתם לא מסתכלים על אינבאונד מרקטינג. אתם מסתכלים על כל הסורסים השונים פה, ועוקבים עליהם בתוך התהליך כולו. כי מעכשיו הלאה, זה נורא קריטי מאיפה היוזר הזה הגיע, מאיזה אחד מהם. ולא תמיד אתם תדעו, כי יש לכם בסביבות ה-80% שאתם תדעו, 20% לא תדעו מאיפה הוא הגיע. בסדר? זה נורא חשוב. אבל ככל שתדעו יותר, תצליחו יותר. השלב הבא זה בעצם registration. יגיע לתוך ה-landing page, home page, לא כל זה משנה. בהתחלה דרכנו של היינו home page נורא זול. ב-home page, I registration. בסדר? שלוש שדות, בוא תכניס, אתה יכול לקבל פיזיק. Thanks. ואז אתם יכולים ממש לראות כמה registration מגיעים אליכם בפרי לעומת אחר כך שיצאת עם התשלומים, אבל נורא חשוב לראות את ה-conversions שלכם, בסדר? ולשפר אותם כל הזמן בכל אחד ואחד מהשלבים האלה. שלב הבא זה implementation, עוד פעם כל מוצר לפי הדברים שלו, אבל implementation בחילתי זה לא רק implementation טכנית, אלא זה גם אחר כך באמת שימוש של המערכת שלכם. אתם חייבים לעקוב אחרי היוזר בכל דבר שהוא עושה, ולבנות נכון בעצם את הדברים, מה מעניין אתכם. זה הולך מאוד להשפיע לכם על, אחר כך על הקוליפיקציה גם של הלידים. כשאתם תבנו את המערכת רייטינג ללידים, אם אין לכם את המידע ולא בניתם את כל הדברים האלה, אתם לעולם לא תוכלו לבנות מערכות כאלה. לאחר מכן יש לכם את ה... אצלנו היה את ה-15 day trial, יש 30 day trial, לא משנה מה, אבל יש לכם בתוך הפאנל בעצם תהליך מסוים שבו אתם עושים את ההוקינג. אתם נותנים לו בוא תשתמש, או חינמי, או טרייל, או כל אחד עם הדברים שלו. הנה, עכשיו בהוקינג הזה, מה קורה? האם ההוקינג עובד או לא עובד? כמה מתוכם באמת משתמשים? באיזה שלב לדבר עם היוזרים, לקפוץ עליו ישר כשהוא נכנס? האם לתת לו איזשהו שירות התחלתי? לא. מה יעזור? לדבר איתו אחרי 15 יום? או לדבר איתו 3 ימים לפני? כל אחד צריך לגלות באמת את השימוש הנכון בתוך המערכת. אוקיי, implementation. אוקיי, זה הבדל בין מוצרים, זה לא כך חייב להיות מוצר. אצלנו למשל implementation, זה שהוא בא ולוקח את ה-JavaScript ושם את זה אצלו באתר. בסדר? אתה דבר מוצר או על חבילות? חבילות, כן. היה אצלנו גם וגם. גם וגם. זה מאוד מאוד משתנה. וזה, עוד פעם, תצטרכו לראות מה הכי עובד אצלכם. אל תסתכלו סתם ככה שמישהו אחר עשה. זה לאו דווקא מאוד השפיע לכם. למה? כי אצלנו, כשאנחנו עשינו בעצם implementation בהתחלת הדרך, נתנו את זה על כל שלושת החבילות למשל. התחלת לבחור באיזה חבילה, ואז לקחת את אותה חבילה לעשות אימפלמנטציה. בלבל אצלנו אנשים, לכן הלכנו דווקא על חבילת האמצע שהיה סילבר, ורצינו שרובם יתחילו משם. זה מספיק נותן לך הבנה, ויכלת לראות ב-15 יום האלה מספיק דברים, ולאחר מכן היה לנו מספיק הוקים. בסדר? שלב הבא, לאחר 15 יום, זה בעצם closed deals. כמה נסגרו? בסדר? בכל אחד מהשלבים אנחנו רואים את ה-conversion שלנו. אבל כמה נסגרו? ולא רק כמה נסגרו, כמה נסגרו בחוזר אחורה. כמה נסגרו אוטומטית לשאלה של אוטומטית, כמה נסגרו על ידי נציגים, איזה נציגים, כמה נסגרו על ידי הנציג הזה מאיזה lead source, אוקיי? כשהמערכת הפנימית שלכם חייבת להיות מאוד מאוד מסובכת. וזה אחד הדברים שדיברנו במפגשים הקודמים, שהמערכות האלה היום לא קיימות. זאת אומרת, אני רוצה לראות כמה יוזרים נסגרו על ידי ה-representative הזה והזה, שהם בעצם הגיעו מ-lead source של CPM. פנימית אצלנו. אנחנו בנינו מערכת, שיש לי מערכת, אני רואה את כל הדבר הזה יותר. לא, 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 ממש לא. כי זה מתקשר אחר כך לתוך ה-CRM. אני לא רוצה לסטות לשם, זה שיחה אחרת לגמרי. התשובה הפשוטה היא, אנחנו זיהינו אצלנו, במקרה שלנו, שזה יותר בלבל מאשר עזר. When you have too much, it's not good. זה היה אצלנו. להגיד לך שמוצרים אחרים, אני לא יכול להגיד, זה מה שהיה הניסיון שלנו, בסדר? Great, יופי, נהדר, אז סגרתי את העסקאות, כמה מתוכם אחר כך אני מצליח לעשות להם upgrade, וכמה אחר כך באמת עושים מניעות. ועוד פעם, חזרה כל הזמן למעלה, בודק מה קרה, מאיפה הגיע ומה היו העלויות שלי של ההבאה של אותם יוזרים. בסוף היום אני מסתכל על הצ'רן. הצ'רן שלי נורא נורא קריטי. כשהצ'רן הזה הוא לא מסתכל רק על הכמות עסקאות,
הוא מסתכל גם על הכסף, הוא מסתכל על כל הנתונים. זאת אומרת, למשל, אני רוצה להציע היום המערכת שלי, איש מחירות מסוים, בסדר? שאני רוצה לראות מה הכמות צ'רן אצלו, ומאיפה הצ'רן אצלו הזה הגיע. זה בדיוק מה שאתם רוצים לדעת בסוף היום. כמובן שבהתחלת הדרך לא יהיה לכם את זה, אוקיי? אי אפשר לבנות בהתחלת הדרך, אבל זה בדיוק הנקודות שאני עשיתי ולידציה בהתחלת הדרך, וזה חוזר למה שדיברנו בשקפים הקודמים. אלה היו השאלות שאני שאלתי את עצמי, אוקיי? וזה נורא נורא קריטי מבחינת ההצלחה. בסוף היום, הפאנל הזה קיים אצל כל חברת סאס מצליחה, עוברים על כל זה וחוזרים בחזרה למעלה ורואים בדיוק מה אנחנו עושים לא נכון, מנסים לשפצר כל הזמן, וזה קיים מהתחלת הדרך עד סוף הדרך, זה כל הזמן איתנו. דיו ידבר יותר מוכר קצת על המערכות ועל האינטגרציות שעשינו, אבל לצערי הרב הרבה מאוד פיתוחים פנימיים שזה לא טוב לחברות סאס, ולצערנו אין עדיין מערכות שעושות את הכל בצורה טובה. אנחנו בסיירספורס. קצת לגבי הפאנל, אנחנו אחר כך נמשיך, אני לא רוצה לגעת בזה יותר מדי, אבל סוף היום, כמו שאמרתי, אותי מעניין qualified leads, לא מעניין אותי הלידים עצמם, אבל כן חשוב לדעת כמה סך הכל לידים מגיעים, ואנחנו מסתכלים, אבל אני מסתכל על כמה לידים הגיעו, רציתי לדעת אחר כך גם מאיזה lead source, מה זה qualified leads, מה הקריטריה שמבחינתי לqualified leads. זה אחר כך מאוד מאוד השפיע, ותכף נדבר, כשאני עשיתי את השיחות ההתחלתיות, אני יופי שנהדר שקיבלתי את כל הלידים האלה, בסדר? בתוך המערכת, אבל התחלתי לדבר עם הלקוחות, וראיתי שיש לקוחות שהם לא רלוונטיים, אבל מה הקריטריונים של לקוח לא רלוונטיים? זה שאלות נורא קריטיות בהתחלת הדרך של ה-sales curve הזה, שאם אתם לא כתבתם את השאלה הזאת לעצמכם, לא תדעו את התשובה, וזה נורא קריטי, כי אחר כך זה חוסך המון זמן. כי בסוף היום, אם אתם צריכים לעבור כל הזמן על כל הלידים, אתם בצרות. בסדר? אתם צריכים לחסוך לעצמכם. אתם צריכים גם לתת אחר כך את ההנחיות לאנשי מחירות שלכם, איך ללכת ולעשות qualification ללידים עצמם. יש פה רשימה של שאלות, אני לא אכנס להכל, אבל זה בעיקרון לגבי הפאנל עצמו. הפאנל הוא הבסיס של העבודה שלנו. הוולידציה עצמה. מה עשיתי מבחינת הוולידציה? וזה השלב הכי קריטי מהבחינה הזאת של שלושת הדברים האלה של הפרי, ואחר כך לדבר עם הלקוחות, ואז לצאת עם הפרייסינג. היו לי הרבה מאוד שאלות ששאלתי את עצמי, והייתי צריך לענות עליהן בתהליך הזה. שאלה ראשונה הייתה באמת, מי הלקוח הפוטנציאלי אצלנו? יופי, נרשמו אצלנו המון בפרי, באמת הרבה. אבל מי הלקוח שהוא האחד הזה שבאמת ישלם לנו והוא רלוונטי? אחר כך, מי הבן אדם בתוך החברה? ומה התהליך עם אותו בן אדם? כי יש לי כבר את הקשר, זה לא outbound. זה לא שאני צריך עכשיו לחדור. יש לי את הבן אדם, אני יודע איך גם לך להגיע אליו, זה לא בעיה. אבל אוקיי, איך מדברים איתו? ולא רק איך מדברים איתו, כי השאלה הראשונה, וזו טעות נוראית אצל הרבה מאוד אנשי מחירות, הם באים למכור את המוצר שלהם. לא, התשובה היא לא למכור את המוצר שלך. הדבר הראשון שאתה צריך לדעת זה מה ה-business problems שיש ללקוח שלך, לקוח פוטנציאלי, אותה חברה, אותו בן אדם בתוך החברה, מה הוא צריך, מה הבעיות שלו, איך אתה פותר את זה. זה בדיוק הנקודה, היה לנו כבר הרבה מאוד לקוחות שהשתמשו בנו, ולא ידענו בתכלס מה, כאילו, מה הבעיות העיקריות. וזה היה חלק מתהליך המחירה, להוריד את זה לשלב יותר נמוך, איך, מה זה אומר? זאת אומרת, כשאני רמתי טלפון לחברות ההתחלתיות, אותם 10 חברות ההתחלתיות, אתם יודעים מה הייתה השיחה? היא לא פתחה בזה, שלום, יש לנו חבילה טובה עכשיו ב-99 דולר לחודש, שכולל את X, Y ו-Z. ממש לא. שלום, אתם כבר איתנו חצי שנה. איך אתם נהנים מהמערכת? מה היא עוזרת לכם? איפה הבעיות? ואם ראיתם, ומראש גם עשיתי מחקר בדיוק על כל האקאונט שלהם, ידעתי בדיוק מה הם משתמשים, מה הם לא משתמשים, מה כדאי להם עוד להשתמש, איזה עוד פיצ'רים. זאת אומרת, הרבה יותר חשיבה של איש אקאונט מנג'ר, סקסס מנג'ר, שזה סופטסר, שעזר לי אחר כך לעשות את החדירה הנכונה. זאת אומרת, הנקודה הזאת הייתה בעצם שיחה התחלתית של להבין את ה-business needs, ולאט לאט הבנו בדיוק עם מי הבן אדם שאנחנו מדברים, מה הצורך שלו ומה השפה שהוא מצפה גם שנדבר איתו. ולאט לאט גם הבנו שאצלנו מחפשים ממש סופטסר בצורה כזאת שאתה מדבר עם מומחה שגם יודע להדריך אותה, זה מה שמחפשים. והם לא מחפשים את האיש מחירות.
אם אתה בא אצלנו לפחות כאיש מחירות, אתה הולך להפסיד את המשחק. אבל אם לא הייתי מגלה את זה, לא הייתי יכול אחר כך להביא אנשים נכונים, כי אתה בדרך כלל מחפש אנשי מחירות רעבים, כאלה שרצים וגם, אוקיי, לא בדיוק מתאימים לדבר הזה. לכן, השאלה הזאת, אם אתם לא יודעים לענות עליה, אתם בצרות. זו השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול אתכם מבחינת הדברים. לאחר מכן, יש לכם את השאלה של הפרייסינג, אבל השאלה של הפרייסינג זה לא רק האם המחירים שלי נכונים או לא נכונים. יש פה המון המון משחק, בסדר? המון גם משחק בשאלות של חבילות וכמה חבילות, ולא לסבך את זה יותר מדי. והשאלה הזאת מאוד מושפעת גם מצ'רן. יש הרבה חברות בהתחלת דרכם שמגלות שיופי, מוכרות את ה-249 דולר אולי אוטומטי וגם דרך אנשי מחירות, אבל הצ'רן שלהם מתוך 3 חודשים כבר הלך עליהם. בסדר? ואז אוקיי, אז למה למכור בחודש? אז הם עוברים אחר כך למכור רבעוני, או חצי שנה או שנה. יש כאלה שמוכרים אך ורק שנתי. בסדר? כל חברה בוחרת לעצמה את הדברים, אבל יש חשיבה אסטרטגית, לא טקטית, אסטרטגית מראש, מה עושים? זאת אומרת, זה הכל דרך זה שעניתם על השאלות האלה מראש והבנתם. אני יודעת בדיוק מה אני צריך לגבות מהלקוחות שלנו כשיצאנו כבר עם החבילות שלנו, ידעתי מה אמור להיות שם, וזה כל הזמן שופצר אחר כך, אבל כבר יצאנו עם משהו שהייתה ולידציה לגביו. אותו דבר לגבי הפאקג'ז, האם הפאקג' מספיק? כן. בטח, כולם משנים את המחירות. קודם כל. גם וגם, אבל לא נלחמנו אחורה. זאת אומרת, אם היית ברמת מחירים מסוימת, לא נלחמנו איתך, להפך, אני שער וזה, אבל יש סקסס מנג'ר, שזה העבודה שלו, לגרום לך לעשות אפגרייד, דרך זה שמפתים אותך לדברים מעניינים. האחוזים עם אחוזים, אותו משחק. אוקיי, פה. אוקיי. צ'רן זה בעצם כל הלקוחות שנעלמים לך. יופי שהם באו. הם באו בשלום, שילמו לך 99 דולר לחודש. והם לא מחדשים, וגם זה לא רק לא מחדשים, זה יכול להיות fair payments, שזה לאו דווקא תמיד שהם לא רוצים לחדש. אבל יש הרבה מאוד לקוחות גם, וזה בעיות בעיקר באלה יותר קטנים, כאלה ש99 דולר לא מזיז להם, זה היה ממשיך. ופתאום הכרטיס אשראי שלהם פג תוקפו, ועכשיו פתאום זה העלה להם red alert, אז אין לך את היכולת לחייב כל מיני דברים כאלה. כל הלקוחות שאיבדתי זה צ'ר. בסדר? נקודה הבאה זה ה-sales pitch. הוא נורא חשוב. אין לכם אותו בנוי 100%, אין לכם יכולת למכור. וזה ב-SMB נורא נורא קדוש. דב ידבר על זה, אבל הפיץ' הזה הוא פשוט מאוד חייב להיות מאוד מדויק, מאוד בנוי לבן אדם הנכון, ואיך לדבר, וצריך לדעת אם יש סוגים שונים של אנשים, סוגים שונים של חברות, שיש להם גם ראייה שונה, מה המילים שמחפשים, מה הדברים שמחפשים, מה צריך להיות כלול בתוך הדמו, האם זה צריך להיות דמו של המוצר שלך, האם זה צריך להיות דמו של מצגת. בסדר, יש כל מיני שאלות שאתה צריך לשאול את עצמך, ולראות מה עובד, מה לא עובד. וזה, הרבה מאוד מזה, כמובן חייב לעשות מראש. ROI, לא תמיד יש ROI. זה אחת הבעיות הגדולות שיש לך, אתה נותן 15 יום או 30 יום או 60 יום, לא כזה משנה, אבל ה-ROI שלך בכלל לוקח חצי שנה כדי לראות אותו בצורה טובה. זה יכול להיות בעיה, ואתם צריכים לראות איך גורמים לכך בתהליך המחירה שאתם מצליחים לפתור את הבעיה הזאת. כי איש המחירות שלכם לעולם לא יצליח למכור אם אתם לא פתרתם את הבעיה הזאת, בסדר? ROI חלקי אפשר לראות ברוב המוצרים בצורה טובה, בשלבים שאתם נותנים, בסדר? אבל לכן גם יש חברות שמעריכים את הזמן של הפיצ'ר שלהם כדי להכניס את ה-ROI. יש כאלה שלא אכפת להם להעריך את זה כמו constant contact, כי עם ה-500 אימיילים אתה תמיד מגדיל, כי זה ההוקינג שלהם. כל אחד עם המשחק שלו, אבל זה נורא נורא חשוב הנושא של ה-ROI. ונושא אחרון, כל הלקוחות שלכם בהתחלת הדרך ישאלו אתכם, אם למזלכם יש לכם competition, אני באמת רואה competition כדבר טוב, ישאלו אתכם, אוקיי, אז מה ההבדל ביניכם לקומפטישן? מה המשחק הזה שלכם מולם? למה לא לקחת אותם? כל השאלות האלה, אם אין לכם את התשובה מה ההבדלים ביניכם לבין החברות האחרות, גם במה שאתם מציעים, גם בצורת עבודה, גם במחירים, האיש מחירות שלכם לעולם לא יוכל למכור, וזה בעיה מאוד רצינית. בסדר? וכל זה כמובן משפיע על הלייף סייקל של המחירה שלכם. ככל שתשייפו את זה יותר טוב מההתחלה, אתם תוכלו לבנות מערכת משומנת וטובה. אוקיי, אנחנו לא נעבור על כל השאלות, אבל זה סתם דוגמה של מה שאני רשמתי לעצמי בצד, ובעיקר את השאלה האחרונה.
לעשות עם הסמיילי פייס, אבל הנקודה היא...